חג אביב שמח לכולם וברוכים הבאים לטקס אביב. לפנינו יום גדוש, מסלולים ונפתח אותו במחול וצליל. תלמידים, הורים ומורים, את מזג האוויר אנו מעטים וביחד לטיול כולנו יוצאים. תלמידים, הורים ומורים, את מזג האוויר אנו מעטים וביחד כולנו לטיול יוצאים. אנו מזמינים את זאב המנהל בית הספר לעשות דברי ברכה. אז תודה לכל ההורים שיוצאים איתנו היום לטיולים, מעריך מאוד. אנחנו יוצאים כל אחד עם החולצות, ראיתם בצד ימין יש לנו סמל כזה, צהוב. כולנו תקווה שבקרוב מאוד כל האנשים שלא בביתם כבר חצי שנה יחזרו הביתה בריאים ושלמים, ושהתקופה הזאת הקצת מורכבת שאנחנו חיים בה תעבור כמה שיותר מהר. 5 חודשים אנחנו מאז שחזרנו, חצי שנה מאז הפריצה של המלחמה, 5 חודשים של למידה רציפה, מגיע לסיומה ביום חמישי, ונצא לחופשת פסח 3 שבועות, כ3 שבועות. אני מקווה שתהנו, שתבלו, שתצברו כוחות, כי לאחר החופשה יש לנו עוד חודשיים של בית ספר. זה לא פשוט, זה לא קורה כל שנה, צריך הרבה כוחות. בשבועות האחרונים קצת דלדלה כזה, אין הרבה כוחות, נכון או לא? או שזו תחושה שלי כזה, כן? אז אני מקווה שבפסח תאכלו טוב, הרבה מצות, ושאנחנו נחזור ככה חזקים מאי פעם. היום כל אחד בשכבתו יוצאת לטיולים פה בסביבה, באזור של היישובים שלנו, מהרכס, באזור פוריה, אלומות, דגניות. תבלו, מי שמהיישוב שלו אז הוא יוכל לספר יותר, וכל שנה אנחנו עושים את המעגל הזה, וככה אנחנו מכירים טוב את האזור שלנו ונהנים מהמזג האוויר. שמחר חוזר הגשם, ככה שמעתי, אז אנחנו יוצאים בזמן. אני ביום רביעי כבר לא אהיה כאן, אני נוסע לאמא שלי. אתם יודעים, 8 שנים לא הייתי בבית של אמא שלי, אז אני נוסע. אז רביעי, חמישי, הרבה אחריות אליכם. תשמרו על הבית ספר ותצאו שמחים ובריאים הביתה. אז אני מאחל לכם יום מוצלח, תודה לשכבה ג' וחג שמח לכולם. טיול אביב הגיע, וכמדי השנה אנו יוצאים לטייל בשביל העמק שלנו, נצעד בשבילי סבב כנרת ובחלק בשביל ישראל. מעד על קרבות תש"ח ורכבת העמק, נסייר בחצרת גן א' ובכנרת ובקבוצת כנרת ובביתה של נעמי שמר. נכיר את בעלי החיים החיים סביבנו ואת הצמחייה השופעת המאתרת את נופנו. נכיר תודה על זה שזכינו לגדול ולצמוח במקום יפה כל כך ושופע חיים. נלמד על הייחודיות של אזורנו דרך רגלינו, ובנופים עריבים נתבונן בעינינו. אין דרך נפלאה מזו לחגוג את בוס של האביב.
האביב מסמל עבורנו את בואו של האביב, והפך למסורת בבית ספרנו. בחודש זה מתבקשת היציאה לטבע, לפקוח עיניים ולהסתכל סביב. חודש ניסן מבשר את ראשית האביב ותחילת הפריחה והעליב. ואיך יודעים שבא האביב? תסתכלים סביב סביב. מת מה שקלו, אביב עם מברשת קפץ. אביב מת מה שקלו, אביב עם מברשת קפץ לשמיים. מחקתי את הקשת, מחקתי את המים. שלט ענק, צבע סביב, ככה נראה הכל באביב. כשהטבע פורח כשהטבע פורח במלוא העוצמה, מבשר לשמש אביב לאמא. הלב מתמלא ברוחות ובצבעים, הנה מה טוב ומה נעים. ואיך לא נביט בסביבה כל כך מיוחדת שמקיפה אותנו. נפסיד את המקומות ההיסטוריים, הסיפורים המרתקים, הנופים שמייחדים את העמק ואת פלא הכנרת. חודש ניסן מבשר את ראשית האביב ואת תחילת הפריחה והלגלוג. האביב בפתח ומרבדי הפריחות מקושטים ומרהיבים מצפים לביקורם של המוני המטיילים. יש לי סימן מת לאה נאור, שמסלקים את קור החורף מן הבית והלב. תודה על הסבלנות, אנחנו רוצים להמשיך. סליחה על התקלה. יש לי סימן מת לאה נאור, שמסלקים את קור החורף מן הבית והלב, כשפורח השקט והתפוח מלבלב. כשקולים לי סנדלים, תתחדש, תודה רבה. אז זה סימן שאביב כבר בא. יש לי סימן ועוד סימן שהוא כבר בא, והוא כבר כאן. יש לי סימן שהאביב כבר בא. כשמפשירים את הלבבות ומכשירים את הכלים. כשיוצאים אל החצר בשרוולים מקופלים. כשמתחילים פתאום לרקוד וגם לשיר ללא סיבה, אז זה סימן שהאביב כבר בא. שמור את חודש האביב, ועשית פסח לאדוני אלוהיך, כי בחודש האביב הוציאך אדוני אלוהיך ממצרים. דברים ט"ז. לא תאכל עליו חמץ 7 ימים, תאכל עליו מצות לחם מוני, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. דברים ט"ז ג'. חג הפסח נקרא גם חג החירות. לאחר עבדות של מאות שנים זכה עם ישראל להשתחרר, ובכך העביר את המסר לעולם כולו. זכותו של כל אדם וכל עם לחיות, בני חורים. לחג שמות נוספים: חג המצוות, חג האביב, חג הפסח וחג החירות. חג המצות, חג האביב, חג הפסח וחג החירות.
יש רגע קצר בין אדר לניסן שהטבע צוהל בכל פה, נסער ומשולהב ומתיז ניצוצות, אך עוד רגע ייבול ויצהיב, כי הנה בשולב כבר הקיץ ניצת, קצר פה כל כך האביב. קצר וחטוף ושובר את הלב לחשוב שהוא תכף ידעך, מבטו רק נפקח, רק התחיל ללבלב, רק ניתן לי ותכף נלקח. הפער בין הטבע הפורח לבין הנפש שלנו, הקמלה בעת הזו, הוא בלתי ניתן לגישור או לקבלה. מחזוריות הטבע חזקה אפילו מההיסטוריה הטרגית שאנחנו מצויים בתוכה. החרציות והחרדלים שפורחים סביב כמו מכריזים, בא אביב, בא אביב. וצבעם הצהוב בו בזמן מזכיר לנו את הברור מאליו, הביתה עכשיו. בין חורף לאביב, בין גשם אחרון לרוחות שרב, בין עבדות לחירות, נמשיך לבקש, לייחל ולדרוש את חירותנו, את חירותם. יותר מזה אנחנו לא צריכים. מה עוד מבקש אמון, מה עוד כמעט ביקשנו לנו את הכל. את הגשם תרד בגיר ובאביב תחזיר לפרחים, ותן תגליות שלי תיתוך, יותר מזה אנחנו לא צריכים. תמדו את ליבנו בקושי, עוד